זה באסה שעכשיו לא כולם באים, כי אין כל המימון כדי להוציא את הסעות. אולי חברים שגם עבדו על הפארק, עכשיו לא יצא להם באמת לבנות אותו. כן. חלמנו על זה. מה שחלמנו עליהם גם כן. כן. חבל שלא כולם עכשיו. בעיקר בסמינר. וואי, ממש, כן. גם מטורף. אני ממש מתגעגעת אליהם גם, ורוצה אותם איתנו. אין עכשיו דור המשך. كثير كان صعب لما أول مرة قالوا لي إنه خلص هاي آخر الخاطر. كان صدمة. זה לא קל, ככה פוף, ביי. כן. מקווה שהכל יעבוד. כן. خطوة كل نفس نحن شركاء في